בספר הזוהר, על פרשת השבוע של השבוע הזה, היא פרשת משפטים, יש נושא שיש בו התעניינות מאוד גדולה לציבור, והוא גלגולי נשמות. זאת אומרת, מבואר בתורת הקבלה שיש אדם שכבר היה פה בעולם הזה פעם, חי הרבה שנים, עשה מה שעשה, ויש דברים שהוא צריך לתקן ולא ישלים את התיקון בגלגול באותו פעם שהוא היה בעולם הזה. אם על ידי שהוא חיסר מצוות שהיה צריך לעשות, הוא נכשל בעבירות, אז יש פעמים שמביאים אותו פעם נוספת לעולם הזה לתקן את מה שהוא לא עשה בפעם הקודמת. הנושא הזה נוגע לעוד נושא אחר שגם כן מאוד מעניין את הציבור, והוא עניין הזיווגים, השידוכים. אז נתחיל קודם בדברי הגמרא מענייני הזיווגים, ומזה נעבור לדברי רב חיים ויטל זצ"ל בשם האריז"ל זצ"ל בעניין הגלגולים. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין בדף כ"ב עמוד א', אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן. האמורה שקראו לו רבא בר בר חנה, אמר בשם האמורה רבי יוחנן, וקשין לזווגן כקריאת ים סוף. זאת אומרת, אדם הרבה פעמים קשה לו למצוא את הזיווג שלו כמו קריאת ים סוף. מה הכוונה? קריאת ים סוף זה דבר שאדם לא יכול לעשות אותו, רק השם יתברך בדרך נס, ובשביל הנס הזה היה צריך הרבה זכויות והרבה תפילות. רואים בחומש, בחומש שמות בפרשת משלח, שלפני קריאת ים סוף היה מצב קשה מאוד לעם ישראל, הם היו בסכנה גדולה, הים לפניהם והמצרים סגרו עליהם מצד האחור, אין להם לאן לברוח, היה בסכנת נפשות. ואז ויצעקו בני ישראל אל השם, ובאה ישועה, הים נבקע לשניים, בני ישראל עברו בתוך הים ביבשה, המצרים רדפו אחריהם, וכשבני ישראל גמרו לצאת מהצד השני, הים סגר על המצרים וטבעו בים, המצרים שרצו להרוג את עם ישראל. אז רבא בר חנה אמר רבי יוחנן שזיווגו של אדם הרבה פעמים קשה לו כקריאת ים סוף, שנאמר, פסוק בתהילים פרק סמכת, אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. אלוקים מושיב יחידים ביתה, זה שהקדוש ברוך הוא משדך את האיש עם האישה, מחבר אותם. מוציא אסירים בכושרות, זה הכוונה על יציאת מצרים. שואלת את זה הגמרא, והרי, איך אתה יכול לומר כך, והרי ראינו משהו הפוך מזה, שרב יהודה, המורה רב יהודה אמר בשם המורה רב, 40 יום קודם יצירת הוולד, בת קול יוצאת ואומרת, בת פלוני לפלוני. זאת אומרת, מיד בשלבים הכי מוקדמים, עוד לפני, ממש על ההתחלה של ההתחלה של העיבור, כבר בשמיים מכריזים, האיש הזה עתיד להתחתן עם האישה הזו, וזה מה שנהיה בסוף. אז איך אתה אומר שזה כל כך קשה, שאפילו בשמיים זה צריך לעשות מהלכים שלמים איך שזה נהיה? הרי זה כבר מוכרז ועומד. עונה הגמרא, כאן בזיווג ראשון, כאן בזיווג שני. הפירוש הפשוט הוא שבזיווג הראשון זה הולך בקלות, ובזיווג השני זה יותר קשה. אבל הרבה שואלים, איך אפשר להגיד כזה דבר? אנחנו רואים הרבה שגם הזיווג הראשון הולך להם מאוד קשה. אז את השאלה הזאת שואל רבי חיים ויטל זצ"ל בספר שער הגלגולים, בהקדמה כף. הקדמה זה פרק, כמו שבספר פרק א', פרק ב', ספר שער הגלגולים מחולק לפי, כל פרק נקרא הקדמה, הקדמה א', הקדמה ב'. אז בהקדמה כף הוא מדבר על העניין הזה, גם בהקדמה ת', אבל כל פעם נחזור בהקדמה כף. הוא אומר כך, שיש בגמרא הזאת פשט וסוד. הפשט הפשוט זה כמו שאמרנו קודם, שבנישואין הראשונים זה הולך בקלות למצוא את השידוך, בנישואין שניים זה הולך קשה. אבל הסוד של הגמרא הוא כך, יש לפעמים אדם שהיה כאן כבר בגלגול בעולם הזה, וכבר היה נשוי, ועכשיו הוא בא פעם הבאה בגלגול, לא, הוא נפטר, ואחרי איזה זמן, לפעמים ככה קצת זמן, לפעמים הרבה זמן, הוא בא שוב לעולם הזה. ופעמים שגם אשתו באה איתו בגלגול, והם מתחתנים גם בגלגול השני, אבל אז זה כבר הולך קשה. כיוון שיש להם חשבון, לפעמים חשבון ארוך, מסובך, מהזיווג הראשון, איך שהם חיו, איזה דברים הם נכשלו.
אז לפעמים יש איזה כיתרוג עליו, אז רוצים למנוע אותה ממנו. אז על זה נאמר שזה קשה זיווגו כקריאת ים סוף. עוד דבר אומר רב חיים ויטל זצ"ל, בהקדמה ח', שיש נשמות, יש שורשים של נשמות, שנפלו בקליפות בכוחות הרע, גם הם וגם הנשמות של בת זוגם. והזכרים יכולים לצאת מתוך הקליפות, לבוא לעולם הזה, אבל הנקבות זה עוד הרבה זמן עד שהם יכולים לבוא. ואז אותם אנשים באים לעולם הזה, ואין להם נשמה של בת זוג, ואז אין ברירה, הם צריכים לחפש ממה שבא. והם יכולים גם למצוא שידוך טוב מאוד. הוא כותב שמה שייתכן אפילו על אהרון הכהן, אח של משה רבנו, היה לו אישה צדיקת גדולה, אלישבע בת עמינדב, והיה לו צאצאים צדיקים ממנה, כל הכהנים מהצאצאים שלהם, והוא אומר שזה לא היה בת זוג שלו. הוא הבת זוג שלו עוד לא יצא, יכול להיות, אומר כך, הוא לא אומר את זה בוודאות, כך הוא אומר שיכול להיות שהבת זוג שלו באותו זמן עוד לא יצא בכלל לעולם, והוא לקח אחת שלא הייתה הבת זוג. זאת אומרת, מה פה שלא הייתה הבת זוג? הוא התחתן, הייתה בת זוגו, אבל מבחינת שורש נשמתה, זה לא היה הבת זוג הבסיסית, ואף על פי כן זה יצא טוב מאוד. בשביל מה אני אומר את הדבר הזה? הרבה פעמים באים אליי אנשים לשאול שאלה, הם רוצים להתחתן עם פלונית, איך הם יכולים לדעת שזה הבת זוג האמיתית שלהם לפי השורשי הנשמות? אני אומר להם, מי אומר לך שהכי כדאי לך להתחתן עם הבת זוג שלך? מי אומר? אולי מה שמשתלם לך זה משהו אחר. אומר, מה, יכול להיות כזה דבר? אמרתי לו, אני אשאל אותך, יש, אתה מסכים שיש נשים טובות ויש נשים רעות, גם גברים, יש גברים טובים ויש גברים רעים. עכשיו נעשה חשבון, אם יש איש אחד שהוא מאוד רע, ממש רע, ויש אישה שהיא הבת זוג שלו, עכשיו משתלם לה להתחתן איתו? יכול להיות שיותר טעם לה להתחתן עם מישהו אחר שהוא לא הבן זוג שלה. או הפוך, אישה אחת שהיא מאוד רעה, יש לה בן זוג, לבן זוג שלה כדאי להתחתן איתה? אולי כדאי להתחתן עם מישהו אחר שזה לא הבת זוג שבשורשי הנשמות שלו. אז כך שהאדם לא תמיד יכול להיות בטוח שמי שהיא הבת זוג שלו זה באמת מה שהכי משתלם לו. ואדם אפילו לא יכול להיות בטוח שיש לו בת זוג בכלל בשורשי הנשמות. אז לכן אדם צריך בשידוך לחפש לראות לפי המציאות כך. דבר ראשון, האם יש לה מידות טובות ויראת שמיים? אם יש לה יראת שמיים שהיא רוצה לעשות את רצון השם יתברך, שהיא תתנהג על פי התורה בקדושה וטהרה, לשמור היטב את ההלכות של טהרת המשפחה, שלא להיכשל באיסור נידה חס וחלילה, להיזהר בצניעות שלא חס וחלילה להתעסק עם גברים זרים, יודע, בטוח שיש לה יראת שמיים בעניין הזה, ויש לה מידות טובות שמתייחסת אליו יפה, והוא רוצה אותה והיא רוצה אותו, לפי זה ללכת. ואם מהשמיים יזכו אותו, זה יצא גם הבת זוג שלו. ואם לא, לא ייבהל מהדבר, כי יכול להיות שלא הבת זוג שלו זה מה שהכי משתלם לו. יכול להיות שיש משהו אחר שזה היותר, שזה משהו אחר היותר טוב לו. אבל העיקר הגדול זה יראת שמיים ומידות טובות. אם בשני אלו חסר, אז זה בעיה. יש דבר שנקרא צוואת רבי יהודה חסיד. יש מקפידים בזה, זה כל אחד יעשה שאלת חכם, איך שהמנהג אצל רבותיו. דהיינו, יש אומרים שלא טוב להתחתן עם השם של החתן, כמו האבא של הכלה, אותו שם. לשתיהם דוגמה קוראים ראובן, או השם של הכלה כמו השם של האמא של החתן, לשתיהם קוראים דוגמה שרה, או השם של האבא והחתן והאבא של הכלה אותו דבר, או השם של האמא של החתן והשם של האמא של הכלה בדיוק אותו דבר. אז יש אומרים, יש למי שזה נוגע לו, יעשה שאלת חכם. אבל לכל פנים, העיקר הגדול זה לראות לפי יראת שמיים ומידות טובות. זה העיקר הגדול. עכשיו, אז אנחנו דיברנו על הנושא של גלגול ביחס לשידוכים. אבל הנושא של גלגול נוגע לעוד הרבה דברים. יש לפעמים אדם שיש לו משיכה גדולה לאיזה מצווה מסוימת.
משיכה נדירה למצווה מסוימת, דווקא את המצווה הזאת הוא מאוד, מאוד יותר מכל מצווה אחרת. מה גורם לדבר הזה? אז מבואר בכתבי הגרא שלפעמים הגורם באריזל ובהגרא, שלפעמים הגורם לזה זה קשור לגלגול הקודם שלו. וזה יכול לבוא בשתי כיוונים. זה יכול להיות שבגלגול הקודם הוא מאוד השתדל במצווה הזאת, אז הוא נולד בגלגול הזה עם משיכה חזקה מאוד למצווה הזאת. לפעמים יכול להיות הפוך. בגלגול הקודם הוא נכשל בדבר הזה. אז זה גורם שבגלגול הזה הוא רוצה כל הזמן להיזהר בזה, כדי לא להיכשל. רב חיים ויטל זצ"ל מספר על עצמו. הוא היה נשמה מאוד גבוהה. רב חיים ויטל זצ"ל היה גדול תלמידיו של רבנו ארי. הארי זצ"ל היה חי לפני 450 שנה בצפת. הוא היה גדול המקובלים של כל הדורות האחרונים. והוא אמר שהוא בא, הוא היה כבר מתוקן, הוא בא לעולם בשביל ללמד את רב חיים ויטל זצ"ל, שדרכו עברה לנו תורת הקבלה. אז הוא מספר שם מה שהארי זצ"ל גילה לו על נשמתו. הוא אומר, היה לו נשמה גבוהה מאוד. וכשהיא באה לעולם הזה, הצטרפו איתה כמה וכמה נשמות. כמה וכמה נשמות. נשמה אחת של רב גדול שחיבר את ספר מגיד משנה. היה חי לפני קרוב ל-700 שנה. זאת אומרת, זה היה מאות שנים לפני המערכו. לפני רב חיים ויטל זצ"ל. ועוד נשמה של אחד בשם רב שאול טריסטי. ועוד נשמה של אחד בשם רב ישוע סוריאנו, ועוד נשמה של בחור בשם אברהם. אז הוא מספר שהנשמה הזאת של הבחור אברהם נכשלה באיסור של אכילת חלב. יש חלק בבהמה, נראה כמו שומן, שנקרא חלב, וזה איסור חמור לאכול אותו. כתוב בתורה על זה עונש חמור. אז הוא כותב, שהוא, רב חיים ויטל זצ"ל, עוד הרבה לפני שהוא ידע את הדבר הזה שמגולגל בתוך הנשמה הזאת, שמתלוות לנשמה שלו גם הנשמה הזאת, הוא היה זהיר מאוד מסור אכילת חלב. כדי לנצל מסור אכילת חלב, יש מקצוע שנקרא ניקור. נון יוד קוף וו ריש, ניקור. צריך למגרדים את החלב מהבשר של הבהמה. יש אנשים שכדי לא להיכשל באיסור הזה, בכלל לא אוכלים בשר של בהמה. רק עופות או דגים, אבל לא בשר שלמה בכלל, כדי לא להגיע לחשש בכלל באיסור הזה. גם אלו שכן אוכלים, אז הרבה מהם בהכשרים הטובים, את החלק האחורי של הבהמה לא לוקחים בכלל. כי שם יש הרבה הרבה מה לנקר. בחלק הקדמי יש פחות, יותר קל לנקר בחלק הקדמי, בחלק האחורי זה מאוד קשה לנקר. אז ההכשרים המהודרים בדרך כלל לא לוקחים מהחלק האחורי של הבהמה. על כל פנים, אז הוא כותב רב חיים ויטל זצ"ל, שהוא היה נזהר מאוד מאוד מהאיסור הזה, והוא לא היה אוכל בשר רק אם הוא בעצמו במו ידיו ניקר את החלב. והוא היה יושב על בהמה אחת שעות שלמות, והוא היה מוציא לא רק את החלב, גם במקום שהחלב נוגע בבשר חייבים על פי הלכה להוציא קצת מהבשר יחד עם זה, את המקום שנגע בחלב, הוא היה מוריד הרבה מהבשר. אז הוא אומר שהיו אומרים לו שהוא מגזים, מה הוא כל כך מחמיר בזה. הארי זצ"ל אמר לו לא, שימשיך להיזהר בזה היטב היטב. למה? בגלל שהוא צריך לתקן את מה שאותה הנשמה שבאותו הגלגול הקודם, הבחור אברהם, זה לא היה עיקר הנשמה של רב חיים ויטל זצ"ל. עיקר הנשמה שלו הייתה נשמה אחרת קדושה מאוד, עליונה מאוד. אבל התלווה אליה הנשמה, התלוו אליה הנשמות האלו, שאחד מהם נכשל באיסור אכילת חלב. אז לכן, מאוד מאוד צריך להיזהר בזה. אחרי זה הוא מספר עוד, באחד הגלגולים שלו, זה היה בגלגול של אחד שקראו לו רב שאול טריסטי, שהוא בטעות בשוגג, רחמנא ליצלן, הרג מישהו. בשגגה, לא במזיד. אז הוא אומר שלכן, רב חיים ויטל זצ"ל אחרי זה, היה לו טבע שהוא לא יכל לראות אפילו כששוחטים בהמה אפילו. שוחטים בהמה, הוא לא יכל לראות, הוא היה בורח משם. לא יכול לראות את זה. אז הוא אומר, למה? בגלל שהנשמה שלו זכרה שהיא נכשלה בזה בגלגול הקודם. אפילו להרוג יתושים, הוא לא יכל, היה לו הפרעה נפשית להרוג יתושים. לא מסוגל להרוג אותם. למה? היה לו רתיעה. מה שמאוד חשוב לנו אבל בדבר הזה, זה נושא אחר. גם מה שלמדנו עכשיו זה דברים חשובים, זה חלק בתורה, הכל חשוב לדעת. אבל בעיקר מה שרציתי לומר זה דבר אחר. כתוב ברב חיים ויטל זצ"ל שיש עוד דבר שנקרא עיבור נשמות, דהיינו.
לא גלגול, גלגול זה דבר שבא מתחילת לידתו של האדם, יש לו נשמה שכבר הייתה פה פעם אחרת, או שמתלוות אליו נשמה שהייתה פעם אחרת בבחינה מסוימת. אבל יש דבר שבאמצע החיים אדם מקבל ניצוץ של נשמה של מישהו אחר, מישהו קדום. וזה יכול להיות לטוב או חס וחלילה לצד שני, דהיינו. יכול להיות שעל ידי איזה מצווה גדולה שאדם עשה, הוא זוכה לניצוץ של איזה צדיק אדמון. ואם הוא זוכה בזה, פתאום נהיה לו כוחות רוחניים הרבה הרבה יותר גדולים מה שלא היה לו פעם. או לצד שני, חס וחלילה, יכול להיות ניצוץ רע של איזה רשע שמפריע לו מאוד מאוד. על ידי איזה עבירה זה נגרם לו. ופתאום נהיה לו הפרעות קשות בעבודת השם. אבל מה שמעניין, שיכול להיות לפעמים, כמו הציור הקודם שאמרנו, שהוא עשה איזה מצווה גדולה ונכנס בו ניצוץ קדוש של צדיק אדמון. אבל כיוון שכך, אז גם התחדש לו איזה מלחמה יחד עם זה. כי כתוב, כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו. כשאדם זוכה בכוח גדול רוחני, לפעמים, אז גם שפרות יהיו גדולות. אז אדם צריך לדעת, להבין מה קורה איתו. ואם האדם, וזה עכשיו הפרט שאנחנו אומרים, זה הפרט החשוב ביותר. אם אדם מרגיש פתאום שיש איזו תקופה שהוא מרגיש שהכוח הרוחני שלו גדל מאוד ועלול להיות שמה קרה, הוא קיבל באמת איזה ניצוץ מצדיק אדמון או אפילו ניצוץ מהנשמה של עצמו חלק יותר גבוה, האדם צריך מאוד מאוד להיזהר לא לכעוס, כי הכעס עלול להחליף לו את, לקחת ממנו את הנשמה הזאת. לכל עבירה ורחמנא ליצלן יש דבר שהוא נגרם מאותה עבירה. הכעס, הסכנה הגדולה של כעס זה להחליף את הנשמה של האדם, לקחת לו את הנשמה. ויש בזה שני בחינות. יש את הנשמה הבסיסית של האדם, זה יותר קשה לכעס לקחת לו את זה, לתת לו משהו אחר במקום זה. אבל יש דברים שהתווסף לאדם. את זה יותר קל לכעס לקחת. אז לכן, כשבן אדם זכה שהתווסף פה איזה נשמה קדושה, ייזהר מאוד מאוד לא לכעוס. אבל היותר חשוב מהכל הדעת, שהרבה פעמים פתאום אדם רואה שמזדמן לו איזה סיבות מאוד חזקות לכעוס, אז שידע, עלול להיות שעכשיו הוא קיבל איזה ניצוץ של נשמה גבוהה, וזה הסיבה שמזדמנים לו הניסיונות של כעס, כל מיני אנשים מרגיזים אותו, כי הכוחות הרע רוצים לקחת לו את זה. אז הם מחפשים להכעיס אותו כדי לקחת לו את זה, אז שיזהר מאוד לא לכעוס כדי שלא ייקחו לו את זה. וכשאדם זוכה לקבל ניצוצות של נשמה קדושה, זה יכול לשנות את כל החיים שלו לטוב. זה יכול לשנות את כל החיים שלו לגמרי לגמרי. ומה הדרך לזכות לזה? מה הדרך אם אדם רוצה לזכות לזה? אם אדם לוקח על עצמו איזו תקופה אחת, כל אחד יבחר לעצמו את כמה האורך של התקופה. להתאמץ בעבודת השם בצורה המקסימלית שהוא יכול. בכל כוחו, כל אחד לפי מערכת המושגים שלו, מה זה היה בכל כוחו שלו, לפי היכולת שלו, תלוי בנשמה הקיימת שכבר יש לו עכשיו. להתמסר מאוד ללימוד תורה, להתמסר מאוד לתפילה בכוונה, לשמור היטב את תארת המחשבה, תארת הראייה, כל אחד לפי יכולתו, אני אומר רק דוגמאות, אבל כל אחד לפי יכולתו, אז המאמץ להגיע למקסימום הוא הדרך הכי חזקה להביא את קבלת נשמות חדשות. כי הבסיס של זה, מצית את מה שיש לך, נותנים לך עוד. אז לקחת אדם לעצמו תקופה, יום, שבוע, כל אחד יפיר אותו, חודש, שנה, כל אחד יבחר לעצמו איזו תקופה, שבא לקחת לעבוד את השם ברך במקסימום, בכל הכוח. אז זה יכול להביא לו תוספת של נשמה חזקה מאוד. וכמובן, כמה שהתקופה יותר ארוכה, אז יכול להיות נשמה עוד יותר חזקה. וכמה שבתקופה הוא עושה את זה יותר בחוזקה, את המאמצים המקסימליים, אז זה יכול להיות נשמה עוד יותר חזקה. זה יכול לשנות את כל החיים של האדם לכל החיים. לכל החיים. והדברים שאני אומר, זה דברים שהיו אנשים שניסו אותם, וזה שינה להם. אבל לזכור, מאוד מאוד להיזהר כשעושים את זה ממידת הכעס. כתוב בזוהר שאליהו הנביא הוא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. יש בפרשת פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הנכד של אהרון הכהן, האח של משה רבנו. זה אליהו הנביא. רק כתוב בספר הזוהר. אליהו הנביא כתוב בספר מלכים א', בסוף מלכים א', תחילת מלכים ב'.
זה אותו האדם. מסביר הגר"א מווילנה, אם ככה אז למה השתנה השם שלו? אם קודם קורא לו פנחס, למה פתאום יכלו לקרוא לו אליהו? עונה הגר"א, כיוון שהוא זכה על ידי עבודת השם החזקה שלו, לקבל נשמה חדשה שלו הייתה לו קודם. והשם של האדם הולך לפי הנשמה שלו. מזמינים מהשמיים להורים של האדם, כך כתוב באריזל, לתת את לילד את השם הנכון, לפי הנשמה שלו. ולכן, כשהוא קיבל נשמה חדשה, אז השתנה השם שלו, מפנחס לאליהו. שואל הגר"א, אבל שיקרו לו פנחס אליהו, הרי לא לקחו לו את הישן, רק הוסיפו לו חדש. עונה הגר"א, הנשמה החדשה היא כל כך חזקה, שהנשמה הישנה לגביה, לא מחשיבים אותה בכלל, להזכיר אותה. אז כמו שאחד יש לו 5 שקל, פתאום הוא קיבל באיזה מקום מיליארד דולר. לא אומרים לו מיליארד דולר ועוד 5 שקל. יש לו מיליארד דולר, מי מדבר על 5 שקל? עד כדי כך ההבדל בין הנשמה הישנה לחדשה אצלו היה כל כך גדול, שהשתנה השם שלו לפי השם של הנשמה החדשה. לא דיברו כבר על השם הישן. זה יכול להיות אור פי כמה וכמה, פי מאות יותר מהאור הראשון שהיה לבן אדם. אז אם האדם מרגיש שהיכולות הרוחניות שלו הן מאוד חלשות, הוא לא מסתדר עם זה. אחת העצות על זה היא לקחת תקופה מסוימת. אם זה יום, אם זה שבוע, אם זה שבועיים, אם זה חודש, חודשיים, כל אחד מה שיכול. ולעשות התעלות רוחנית חזקה מאוד. בתקופה הזאת לנצל כל זמן אפשרי ללימוד תורה, התפילות תהיה מעומק הלב, להשתדל להתייב בקיום המצוות, בזהירות מעבירות, זה סגולה גדולה לקבל תוספת חדשה של חלקים של נשמה שלא היו לו קודם, חלקים יותר גבוהים ממה שכבר היה לו, או ניצוץ נשמה מצדיק קדמון, שזה יכול לשנות ממש את כל החיים שלו מן הקצה לקצה. ויש עוד דבר שבשבילו חשוב מאוד לנסות מפעם לפעם לעשות את הדבר הזה, של איזו תקופה של התעלות רוחנית. אחד מגדולי העולם של כל הדורות היה רבי עקיבא, התנא הגדול. הוא היה בין השאר רבות של רבי שמעון בר יוחאי שקבור במירון. ורבי עקיבא הזה מבואר בגמרא שעד גיל 40 שנה לא למד כמעט תורה. ולא זו בלבד, אלא הוא שנא את התלמידי החכמים. היה לו שנאה. בגיל 40 הוא התחתן. ואשתו דחפה אותו ללמוד תורה, לעבוד את השם ברך במציאות נפש נוראה, עד שהוא היה ראש חכמי ישראל של אותו הדור. אבל עד גיל 40, כמו שאמרנו, לא כל כך למד, ולא רק שלא כל כך למד, זה שנא תלמידי חכמים. נשאלת השאלה, איך כזה מהפך עד גיל 40 להיות איש שלילי, מגיל 40 לא סתם להתקדם, להיות גדול הדור. גדולי התנאים, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו היו התלמידים שלו. מסביר האריזל שבאמת מההתחלה היה לו נשמה גבוהה מאוד מאוד, שיכולה להגיע להישגים הכי גבוהים, אבל היה מסכים רוחניים סביב הנשמה. ובגיל 40, בסיוע אשתו, הוא הצליח לשבור את זה. ואז הוא זכה לכל מה שזכה. יש הרבה מאיתנו שיש להם עוצמות רוחניות, אתה אומר איתנו, אני מתכוון כל השומעים שלה, כל השומעים של השיעור, כל המאזינים, שיש להם עוצמות רוחניות גדולות מאוד, אבל לפעמים יש בהם שזה חסום להם, במחסומים. איך מתגברים על המחסומים? שוב זאת ההוצאה. לקחת זה זמן מסוים, כל אחד לפי יכולתו, אם זה יום, אם זה שבוע, חודש, חודשיים, להתמסר חזק לעבודת השם. יש לזה כוח להבקיע את המסכים. ועד שהמסכים נבקעים, אז פתאום מתחיל לזרום האור רוחני הגדול שבא על ידי לימוד התורה. והאדם צריך שזה יהיה חלק מרכזי בחיפוש שלו, איך לקבל עוד חלקי נשמה יותר גבוהים. כמו שאנחנו רואים בעולם המסחר, הראש של העשירים כל הזמן לחשוב איך משיגים עוד כסף, עוד נכסים, עוד בניין, עוד קרקעות. אז ככה אדם שרוצה להיות רוחני, צריך תמיד להיות מחשבתו נתונה, איך אני משיג עוצמות יותר חזקות של נשמה, כוחות יותר חזקים של נשמה. אז התקופה של התמסרות שאמרנו, יום או שבוע או חודש או חודשיים, כל אחד לפי יכולתו, זה יכול לשנות בזה בצורה מהפכנית מאוד, לסלק את המסכים, ואז האור הגדול שיש בו יאיר. הזכרנו בתחילת השיעור עניין של שידוכים. יש דבר שמאוד חשוב לדעת, הגמרא אומרת, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם,
לא זכו אש או חלטן, פירוש הדברים מסביר רש"י. במילה איש יש את האותיות א' שין וי' באמצע. במילה אישה יש את האותיות א' שין וה' בסוף. י' וה' זה שם של השם יתברך. אם יש השראת שכינה, מביאים את השם יתברך להיות בבית. כביכול. זה מבחינה של איש אישה זה זוגיות. אבל אם מסלקים את זה, מוציאים את היוד, מוציאים את ה-A, את היוד מהאיש ואת ה-A מהאישה, להוציא את שם השם, שר אש ואש, הכל מתפוצץ. מה הכוונה? זה לא רק משחקי לשון. זה דברים מהותיים. כמה שאדם יותר לוקח את העניין הזה של הזוגיות בתור אתגר קדוש, לשמור את כל ההלכות של זה היטב, כל ההלכות של טהרת המשפחה, לשמור אותם היטב, מוכרחים לשאול רב, האיש צריך לשאול רב, האישה צריכה לשאול רבנית, שילמדו אותם. יש גם ספרי הדרכה, ספרי עזר בעניין, אבל מוכרחים גם ללמוד מישהו באופן מעשי. על ידי הזהירות בדברים האלו, זה מביא השראת שכינה עצומה אל הבית. ואם חס וחלילה ההפך, זה מסבך את העניינים מאוד מאוד. נחזור בלי נדר לענייננו, שדיברנו על הגלגולים ועל נשמתו של המערכור, רב חיים ויטל זצ"ל. רב חיים ויטל זצ"ל מספר שאריזל אמר לו שכל מה שהוא בא לעולם היה בשביל ללמד אותו. ועם כל זה, לא תמיד היה לו רשות ללמד אותו. עד כדי כך שהמערכור מספר שהיה זמנים שהוא היה הולך הביתה אחרי הלימוד עם אריזל מצער שהיו דברים שלא היה לו רשות ללמד אותו, והיה בוכה בחיות נוראות להשם. שייתן בליבו של האריזה ללמד אותו. הוא כותב כך, אני קורא את הלשון של המערכו בספר שער הגלגולים. יום אחד הייתי בתעניתי, זאת אומרת הוא צם, בכיתי מאוד והרבתי דברים לפני השם יתברך, לומר שלמה היה מונע ממני דרכי התשובה ולא היה משים בלב מורי ז"ל שילמדני כרצוני, והרבה דברים כאלה. והלכתי לביתו, המערכו הלך לביתו של אריזל, והכיר אריזל העניין בפרצופי ואמר לי, כי באותה שעה רצו להענישני בבית דין של מעלה, על שהטחתי דברים כלפי מעלה, כי הוא דיבר קצת בחוצפה כלפי מעלה בדרישות האלו. ולולי שהזדמן לי סנגור אחד עליי לומר שמחשבתי הייתה לטובה, ואמר לי שיזהר מלדבר פעם אחרת דברים אלה, כי יותר ממה שהעגל רוצה לנהג פרה רוצה להניק, אלא שיש זמן קצוב לכל דבר. אז באמת השם ברך ממש רצה לעזור לו לחזור בתשובה. אבל היה איזו סיבה נעלמת שהיה צריך עם הזמן עד שיהיה מותר לאריזה לגלות לו. הוא אומר שמאז והלאה נשלם הזמן, ומאז והלאה כל מה שהמערכו היה שואל, הכל הכל האריזה היה מגלה לו. והיה מלמד אותו איך לעשות ייחודים, שזה כוונות עליונות, כדי לזכות לניצוצות מנשמותיהם של צדיקים קדמונים. שכמו שאמרנו, זה מרבה את הכוח של האדם מאוד מאוד. אבל אנחנו לומדים מכאן דבר גדול. אם אדם רוצה באמת להתקדם ברוחניות חזק, הוא צריך להתחנן על זה להשם יתברך. כמו שראינו במאחור, שהוא היה עושה תעניות על זה. והיה בוכה להשם, מתחנן להשם. כל אדם שבאמת רוצה התקדמות חזקה ומרגיש מחסומים רוחניים, יתחנן ויבכה להשם יתברך, יכול לעשות את זה מתי שהוא רוצה, יכול להיות בתוך התפילה, בתוך 18 או בסוף 18 לפני יהיו לרצון, אפשר במילים שלו לבקש את זה, יכול סתם להיכנס לחדר, לסגור את הדלת, להתחנן את זה להשם יתברך, להגיד את זה פרק תהילים ולבכות אחרי זה להשם יתברך, או אפילו בלי שום דבר, רק את זה עצמו לבכות להשם יתברך, להתחנן להשם יתברך, ריבונו של עולם, תזכה אותנו לקדש את הנשמות שלנו, ריבונו של עולם תזכה אותנו לאורות עליונים, לאורות עליונים, לניצוצות קדושים של הצדיקים הקדמונים, ניצוצות שהם קדושים בטוב גמור, שנזכה להתקדם בעבודת השם. אסור לאדם אף פעם לאבד את ההתלהבות אל החיפוש להגיע לדרגות הגבוהות. האדם צריך תמיד לעורר את הרצון שלו לזכות להגיע לדרגות הגבוהות. וכשאדם זוכה אליהם, האור האלוקי שאדם מקבל על ידיהם, אי אפשר לתאר אותו במילים. קראנו כבר כמה פעמים, אבל נקרא בלי נדר שוב, בחזון איש, זה פרק א', סעיף ת'. זה מובא בדברי יעקב, בחוברת רביעית, פרק י"ט. וכך כתוב שמה.
כאשר זכה השכל האדם לראות אמיתת מציאותו התברך, כשאדם זוכה להרגיש ולחוש את הקשר הנפשי אל השם התברך, מיד נכנס בו שמחת גיל אין קץ, ונשמתו נעימה עליו לחזות בנועם השם, וכל תענוגי בשרים חמקו עברו, ונפשו העדינה מתעטפת בקדושה, וכאילו פרשה מהגוף האחור ומשוטטת משמי שמיים. ובעלות האדם בערכי קודש אלו נגלה לפניו עולם חדש, כי אפשר לאדם בעולם הזה להיות כמלאך לרגעים וליהנות מזיו הקודש, וכל תענוגי עולם הזה כאפס נגד עונג של דבקות האדם ליוצרו יתברך. הכוח התמיר על הזה הוא אחד מכוחות התמירים שנתן היוצר בנשמת האדם, וכוח זה מעיד על קשר האדם ליוצר כל היצורים, ואשר נברא לעבוד את בורו ולדבקה בו. עד כאן לשונו של החזון איש. אז נסיים בלי נדר בעצה טובה על כל הדברים הטובים שדיברנו היום, להתחנן עליהם להשם יתברך, גם על עניין הזיווג שדיברנו, על שידוך, למצוא שידוך, אנשים מבקשים עצות, יש הרבה עצות, אולי בהזדמנות נדבר יותר בעריכות, אבל העצה הפשוטה, להתחנן על זה להשם יתברך. שום תפילה לא הולכת לריק, שום תפילה לא הולכת לבטלה, כל תפילה מתקבלת, כל תפילה עוזרת. אם זה עוד לא עזר, אז להמשיך להתפלל זה שוב ושוב. אבל כמה שאדם יותר יכוון בתפילה לשם שמיים, מתוך כוונה לעשות נחת רוח להשם יתברך, אז התפילה הזאת הרבה הרבה יותר תתקבל. הרבה הרבה יותר תתקבל התפילה הזאת. חנה הנביאה התפללה להשם יתברך כשהיא הייתה עקרה רחמנא ליצלן, שהיא רוצה ילד אחרי הרבה שנים שלא היה לה. אז איך היא אמרה בתפילה, זה כתוב בספר שמואל א' פרק א', היא אמרה, נפתח בלי נדר את הפסוק, ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, אם ראות תראה בעוני אמתך, וזכרתני ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו לאדוני כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. אני חוזר בלי נדר את הפסוק, וימרת נפש ותתפלל על אדוני ובכה תבכה, ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, אם ראות תראה בעוני אמתך, וזכרתני ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו לאדוני כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. אישה שנים לא היה לה ילדים, היא בוכה להשם, מרבה לבכות, אבל מה היא אומרת? היא רוצה ילד שברגע שיהיה לה ילד תיתן אותו להשם יתברך לכל חייו. מה היא עשתה? איך שהיא גמרה להניק אותו, אז היו מניקים עד גיל שנתיים, היא הביאה אותו למשכן שלו, ויותר הוא לא חזר הביתה. היא השאירה אותו שם ללמוד תורה וללמד תורה לכל החיים. הוא התחתן, הביא ילדים, אבל הבית שלה הוא לא חזר יותר לגור שם. והיא הייתה מפעם לפעם עולה, אומר הפסוק בפרק ב' פסוק י"ט, ומעיל קטון תעשה לו אמו ועלתה לו מימים ימים הבעלותה את אישה לסבוח את זבח הימים. היא הייתה עולה מפעם לפעם לבקר אותו, מביאה מעיל כל פעם מעיל יותר גדול, כי הוא היה גובע, היה נהיה יותר גדול. התחננה להשם, התחנונים היו לשם שמיים, מתוך, לא מתוך מתנה, מתוך מטרה ליהנות, לשחק איתו. ואז היא זכתה לא סתם לבן, בן זה השמואל הנביא, הוא משך את דוד למלך שממנו המשיח, והוא רוב הנביאים שהיו בעם ישראל, זה היה מכוחו, כי ממנו ועלה התרבתה הנבואה מאוד מאוד, והבריזה זה היה מכוחו. הכל מכוח תפילה אחת, של אישה אחת, אבל איך? כי זה התפילה מעומק הלב ולשם שמיים, מהמקום הכי עמוק בלב, בחייה גדולה הייתה שמה. אבל מתוך כוונה לשם שמיים, שיוולד ילד שיעשה נחת רוח לשם ברך. אז זה כלל גדול ללמד אותנו לכל הדברים. כשעם התפילה מעומק הלב, מהמקום הכי עמוק בלב, ומתוך כוונה לשם שמיים, הכוח של תפילה כזאת, אי אפשר לתאר עד איפה הוא מגיע. אי אפשר לתאר. זה יכול לפעול דברים נוראים. שם יעזור ותזכה כולנו, ישועות ולפעול לטובה וברכה בכל העניינים, אמן כן ירצה.